ויש רק אחת, תמיד היא דואגת שלא תשכח לקחת גם את המעיל איתך. היא מרגישה שקצת קר לך, גדלת מעט, הבנת שלא יעזור לך, ייפול תמיד לסדר לך את הארון בגדים ואת המחשבות שלך. איך שוב בלילה היא לא מצליחה לישון אם נפלה לך. מזל טוב! אותך רק אמא שלך אוהבת גם את הפגמים שלך, יודעת בדיוק מה נכון לך, מתקנת הלב השבור שלך, והיא מוכנה לקפוץ גם לאש להציל אותך, לבכות במקומך את הדמעות שלך. מי אם לא אמא שלך? ויש רק אחת קוראת במבט שקשה לך, רואה מבפנים מה כואב לך, כמו פסיכולוג לסריטות שלך. לאן שתלך איתי שם איתך, כפרה תשמור לי טוב על עצמך, היא עוד תדאג לך, היא עוד נושמת אותך. רק אמא שלך אוהבת גם את הפגמים שלך, יודעת בדיוק מה נכון לך, מתקן את הלב השבור שלך, והיא מוכנה. אני אומרת, המזל שלנו פה, זכיתי, אני אחת וגם, מזל טוב, חיים טובים. מי שברך אמותינו הקדושות, שרה, רבקה, חן ולאה ומרים הנביאה, יברך את עדנה בת ג'וליה, וואלה מבטל מעליה כל צרת סוכר, עונג ומחלה, מבטל מעליה כל גזרות קשות ורעות, יגזור עליה גזירות טובות, מזל טוב בעזרת השם, שפע גדול, שלום בית אמיתי, נחת, רווח והצלחה בעזרת השם. אמן. שלומי, יש 2 דקות המצגת. אמא זכית בי. אמא, הכי טוב בסוף. מזל טוב, עד 120, אוהבים אותך מלא. את המלכה שלנו. עדנה, זכית בי. בסוף יש לך את הנכד, תזכרי את זה.